היי, אני רון, בן 28 משדרות. אני דנה, בת 25, סטודנטית. אני נולדתי פה. אני עדיין גרה עם ההורים, ויש לזה מחיר. כן, כל פעם שאני באה אליה הביתה, סבתא שלה אומרת, נו, מתי כבר חתונה, דנה'לה? הייתי בדרך לפרע. ופתאום צבע אדום. תשמע, אני גר פה כבר שנתיים, ווואלה, עדיין לא התרגלתי לזה, זה נופל עליך משום מקום. כן, אני עדיין צוחקת עליו שהוא נבהל מזה. עכשיו, מה עושים? רצים למקלט. עכשיו אני בתחנת אוטובוס. איפה מקלט ואיפה אני? אז רצתי למיגונית שליד. אני כבר הייתי רחוקה מהבית, אז הלכתי למיגונית שקרובה לתחנה שלי. איך שאני נכנס, איך שאני נכנסת? אני רואה אותך. אני רואה אותו. מיד ידעתי. שמעתי את הנפילה ואת הפיצוץ מרחוק, אבל הלב שלי דפק כל כך חזק, לא אכפת לי. באותו יום, כשחזרתי הביתה, פיניתי את המדף של התבלינים. זה שליד התמונה של הבבא סאלי. איזה מהם איזה שהוא פינה לי מדף? אם אתם מחפשים אהבה, זה המקום. לי זה עבד. לי זה עובד כל יום מחדש. daromי.co.il